אם אני רוצה לעשות עסקת אקזיט ראשונה ולהיכנס לאיזושהי עסקה קטנה ואני צריך את ה-100,000 שקל ואין לי, א' כל אפשר לגייס. גיוסים בדרך כלל יותר זולים. אם אתה כבר בגיל 30 צפונה, אפשר לגשת לחשבון הפנסיה שלך, או אם יש קרן השתלמות, או משהו, ולבקש בעצם איזושהי הלוואה. כמובן אם זה מסתנכרן עם התזרים, ואתה יכול לשלם את אותם 1,000 שקלים כל חודש. בעצם לקצר את התהליך ולעשות עסקת אקזיט. אם מה-100,000 שקל נכנסתי לעסקת אקזיט ורווחתי 200,000 שקל, או 100,000 שקל נוספים, אני גם יכול לסגור את ההלוואה, וגם להתקדם בעצם עם הכסף שהרווחתי. זו אופציה יותר מהירה, לא לכל אחד זה מתאים. צריך לעשות איזושהי אפיון, לראות מה מתאים לכל אחד. או להתחיל לחסוך, לשים את השקל הראשון בצד, ואת השקל השני, ואת השקל השלישי, ולהתחיל לייצר איזושהי קופה, לפעמים כמה עשרות אלפי שקלים, הספיקו כדי להיכנס בשותפות לאיזושהי עסקה, ולעשות רק עסקאות אקזיט. מי שמחזיק נדל"ן בבעלותו, דירה בבאר שבע, דירה בחיפה, דירה בקריית שמונה, ומשכיר אותה ב2,000 שקלים בחודש, דע לך יקירי, אין שום סיכוי שתגיע לעצמאות כלכלית, אלא אם כן אתה מרוויח כל שנה עוד 800,000 שקל וקונה עוד בית, וככה במשך עשור תקנה 10 בתים כאלה, ב800,000 שקל כל אחד, שיניבו לך 25,000 שקל בחודש. אם אתה לא חוסך 800,000 שקל בשנה, דע לך, מאזין ומאזינה יקרים, אין שום סיכוי להגיע לעצמאות כלכלית. אין דבר כזה. אני מכיר קליקה עם הרבה מאוד אנשים שנמצאים בעצמאות כלכלית. אף אחד לא הגיע מרכישת נכסים, השכרתם וצבירה של עוד נכס בבאר שבע, דימונה, פריפריה. אין דבר כזה.